אחרי הדלפה בקשר לשלמה פילבר והסערה, מחר יעיד במשפט נתניהו עד המדינה ארי הרו, לשעבר ראש הסגל במשרד ראש הממשלה. אלי ציפורי, כמה משמעות באמת יש לעדות שלו וכמה האיום המרומז של הפרקליטות יכול להשפיע? בואו נתחיל עם זה שמחר הוא יתחיל את העדות שלו, היא תימשך כשבועיים. אני יכול להגיד ולהעריך שבסוף העדות שלו זה עוד עד מדינה שיהפוך לעד הגנה, ואני אסביר מה קרה עם ארי הרו. ארי הרו הוא עוד עד שנסחט על ידי המשטרה והפרקליטות כדי להביא את הסחורה על בנימין נתניהו. ומה קרה עם ארי הרו? ארי הרו נגד ארי הרו היה חשד על כתב אישום בנושא פרטי שלו, אישי שלו, חברה פרטית שלו, לא קשור בכלל לנתניהו. מה עשו המשטרה והפרקליטות? הביא אותו, הצמידו אקדח על הרקה, אמרו לו, יש כתב אישום חמור, תביא סחורה. לא אצלי. מה החלק שהוא אמור לתת להם בפאזל מחר? שנייה, אז מה שקראו בהמשך, שזו השיטה וזה חשוב, חילטו לרכוש שתי דירות, חילטו לו 5 מיליון שקל, ועדיין ארי הרו לא נתן כמעט דבר, חוץ מרכילויות על שמפניה וסיגריות. מה הוא כן נתן? את שתי הקלטות, שיחות, נוני מוזס עם נתניהו, שמהוות לכאורה עבירה נגד נתניהו בתיק 2000. אבל מה העבירה? אתם יודעים מה העבירה? בדיחה אחת גדולה. העבירה היא שהוא לא דיווח מספיק מהר על הצעת השוחד של מוזס לכאורה. כלומר, הוא לא קיבל שוחד, לא נתן שוחד. ולכן על זה יתמקדו מחר בעדות שלו בעיקר? כן. הדברים האלה יעלו בעדות שלו. גם הקשר, דרך אגב, לשי ניצן, כי הרי המידע הגיע, המידע על הקלטות, הגיע קודם כל לשי ניצן משום מה, לא ליחידה החוקרת. ציפורי, יכול להיות שהקלטות והקלטות, נגיד, הגיעו בגלל תוכנת פגסוס, והוכשרו בדיעבד? כן, זה אפשרות שעלתה... זה אפשרות שעולה? זה אפשרות שעלתה על ידי, או עלתה על ידי עורך דין עמית חדד, שהקלטות הסגו באמצעות חדירה מרחוק, כנראה פגסות או כלים אחרים, ואחרי זה הולבנו בחקירה רשמית. העץ המורל. אני רק רוצה לנסות להבין, גם ממך ותכף מהפאנל, כמה העדות הזאת יכולה להשפיע על שיקולי הגישור, בקשר למשפט של נתניהו. בוא נשמע קודם קטע ששודר בסוף השבוע בערוץ אחר. Okay. אם יהיה הסדר עם נתניהו, יהיה ההסדר הבא. אם מחק האישום בשוחד, נתניהו יודה וירושה בסעיף של מרמה והפרת אמונים, והפרקליטות תוותר על רכיב הענישה של מאסר בפועל. לא תהיה עסקה אחרת. קלון. עכשיו מה? מה עם קלון? ברור, והעונש, העונש של נתניהו, העונש המשמעותי, טוב שהזכרת לי ותיקנת אותי, הרחקתו של נתניהו מהזירה הציבורית. כן, לפי מה שאתה יודע, איפה זה עומד? כן, תראה, קודם כל, מה שגיא פלג אמר זה סוד גלוי. מהחקירה הראשונה של בנימין נתניהו, למעשה ההצעה הזאת הייתה על השולחן. ואני אתן לך, יקריא לך מה קרה בחקירה של ארי הרו. מה אמרו לו החוקרים, ראש יחד קורש ברנור? הוא אמר לו, ארי, בוא נלך סחור סחור, אנחנו יודעים שהכל חרטה ברטה, עכשיו תיתן לנו את הסיפורים האמיתיים. והם אמרו לו, תן לנו סיפורים על בנימין נתניהו שקיבל מעטפות מזומנים. זאת אומרת, הם קבעו מראש שנתניהו מושחת, לא הצליחו להוכיח שום מעטפות מזומנים, ועברו לסיפורי רכילויות של שמפניה וסיגריות, סיקור רועד, הצעת שוחד שהוא דחה לא מספיק מהר וכדום. הכל קשקוש. אוקיי. Okay. הכל קשקוש. לרגעים אנחנו שוכחים שהיה ניסיון פה להפיכה משטרית במשך 3 או 4 מערכות בחירות. האירוע שכרגע אלי ציפורי תיאר, האירוע שגיא פלג פתאום מספר לנו שמהדקה הראשונה, זה אומר שמישהו חשב שהדבר המרכזי, אני טוען שזה מערכת המשפט של אהרון ברק, שי ניצן, שלהזיז את נתניהו, זה בעצם הפתרון המרכזי כדי לפתור את מדינה יהודית, מדינת כל אזרחיה, של הפוליטיקה הישראלית. ולעצם העדות של ארי הרו מול מאמצי הגישור, כמה השפעת על זה לפי דעתך? מה זה מאמצי הגישור? כשאתה מדבר על מאמצי הגישור, זו הרי בקשה של השופטים, לא בקשה של נתניהו, והנה קופץ לו גיא פלג. בקשה של ג'ק חן, שהשופטים מאמצים ומציעים גם לפרקליטות לשקול אותה. כן, אבל ג'ק חן הוא לא יועצו משפטי של ראש הממשלה, הוא יועצו של אלוביץ', הוא מעלה נקודה אחרת. ולכן האירוע הזה מלמד על כך שהסיפור מתחילתו ועד היום הוא כמעט ולא קיים. אין את האירוע הזה שגיא פלג מספר שאפשר לעשות אותו,
אי אפשר להוציא את בנימין נתניהו מהמשחק הפוליטי בהסכם משפטי, כי התיקים כבר כמעט לא קיימים. אוקיי, נסתפק בזה בינתיים.